ברוכים הבאים לתנועת הימין האמיתי. שמי חיים בן פסח. תוכנית זו מוקדשת לעילוי נשמות שמחה בת שלמה ומלכה בת שלמה. שוב ביבי נתניהו מציע להקפיא את הבנייה היהודית ביהודה ושומרון. אם נוותר על יהודה ושומרון, מדינת ישראל תהיה מדינה עם גבולות שרק 10 קילומטרים. זוהי התאבדות לאומית. אפילו אבא אבן, שהיה שר החוץ השמאלני הקיצוני, הוא היה יותר מדי שמאלני קיצוני אפילו בשביל מפלגת העבודה בזמנו, והוא אמר שהגבולות האלה בלי יהודה ושומרון הם גבולות אושוויץ, גבולות שואה, גבולות התאבדות. זה מה שאבא אבן השמאלני הקיצוני אמר. גולדה מאיר, עוד שמאלנית פולשביקית סוציאליסטית ממפלגת העבודה, אמרה שיהודי שמציע נסיגה מיהודה ושומרון לגבולות האלה חייב להיות בוגד. זה מה שגולדה מאיר אמרה, שיהודונים שרוצים לסגת מיהודה ושומרון לגבולות האלה הם בוגדים. ועכשיו ביבי מקפיא את הבנייה ביהודה ושומרון, הבנייה היהודית, ומייבש את היישובים היהודים שם. אם היישובים היהודים שם לא יהיו שם חס וחלילה, הערבים ישתלטו על כל האזור ותהיה מדינת פלסטין. זה מה שביבי מציע. זה מה שביבי הבטיח לאמריקאים להקים, מדינה פלסטינית, למרות שמעולם בהיסטוריה לא היה עם פלסטיני, לא הייתה מדינה פלסטינית. כל זה שקר גמור, כל זה בלוף ערבי, תעמולה ערבית שקרית בלי שום יסוד היסטורי. אבל ביבי, שהוא מהימין המזויף, ואיווט ליברמן, אביגדור ליברמן מישראל ביתנו, שר החוץ כביכול שלו, שהוא גם מהימין המזויף, הם מקימים מדינה טרוריסטית נאצית כזאת בלב ליבה של ארץ ישראל עם ירושלים כבירתה. זה מה שהם מנסים לעשות. צעד צעד הם מתקפלים לכל לחץ מברק חוסיין אוסמה המוסלמי האנטישמי הזה. צעד צעד הם צועדים לקראת האסון הלאומי הזה. הם כבר הוכיחו שוב ושוב שהם לא מסוגלים לעמוד בפני שום לחץ. ברק חוסיין אוסמה המוסלמי האנטישמי הזה הבטיח לעולם המוסלמי שהוא יקים מדינה טרוריסטית ביהודה ושומרון עם ירושלים כבירתה. ביבי הבטיח לאוסמה, לברק חוסיין אובמה, שהוא יקבל את זה. אפילו הבנייה שביבי כן רצה לעשות, הבנייה הזאת הייתה בתוך האזורים שביבי לא רוצה לסגת מהם. ביבי מציע לתת לערבים המוסלמים הנאצים שרוצים להשמיד את מדינת ישראל ועם ישראל, הוא רוצה לתת להם 97% מיהודה ושומרון. 97%. אם זה יעשה חס וחלילה, נהיה בגבולות אושוויץ, נהיה בגבולות שרק 10 קילומטרים. ישראל לא יכולה להתכונן בגבולות כאלה. וזה יהיה פשע נגד התורה, והקדוש ברוך הוא רחמנא ליצלן יעניש אותנו באופן נורא אם נעשה דבר איום ונורא כזה, אם ניסוג מלב ליבה של ארץ ישראל. כי אם אנחנו ניסוג מחברון ומכל המקומות ביהודה ושומרון שזה באמת ארץ ישראל, אם ניסוג משם אין לנו שום זכות לתל אביב או לאף מקום אחר בארץ ישראל. אז כל הקפאה זהו דבר אסוני, נורא. באופן דחוף חייבים
להעביר כמה שיותר יהודים שם. צריך להיות כמה שיותר בנייה יהודית. כי ברק חוסיין אוסמה מכין לחץ עולמי עצום שהוא מתכוון להפעיל על ישראל. הוא מתכוון לדרוש מישראל לעשות את הנסיגה ההתאבדותית הזאת. ויהיה בלתי אפשרי לחיות בישראל. בשום מקום יהיה בלתי אפשרי לחיות אם חס וחלילה זה יעשה. כל מדינת ישראל תהיה כמו האזורים שהיו בגבול עזה אחרי הנסיגה המטורפת מגוש קטיף. כולם יהיו כמו סתרות, ואפילו יותר גרוע מזה. אז חייבים בכל מחיר להתנגד להקפאה של פיפי ביבי. וחייבים ללמוד, סוף סוף חייבים ללמוד שהימין המזויף יותר גרוע מהשמאל. כי הימין המזויף מסוגל לבצע את התוכניות של השמאל. השמאל לא מסוגל, כי רוב העם מתנגד כשהשמאל מציע את זה. אבל כשהימין המזויף מציע את זה, רוב העם מקבל את זה. כי רוב העם בטיפשות, בפיגור שכלי, ביהודונות. רוב העם חושב, אם הליכוד מציע את זה, כנראה זה לא כל כך גרוע. אז חייבים להתנגד. זה באמת איום קיומי. חייבים להצטרף לתנועה שלנו, תנועת הימין האמיתי. כי רק אנו צדקנו מלכתחילה בכל הנושאים האלה. בכל הנושאים האלה. אם אתם מבינים שנסיגה מיהודה ושומרון וירושלים, שירידה מרמת הגולן, כי זה גם מתוכנן כחלק מכל התוכנית הזאת, שנסיגה לגבולות אושוויץ, שזה אסון לאומי בלתי נסבל והתאבדות לאומית, עם סכנה של עוד שואה נגד עם ישראל, רחמנא ליצלן. אם אתם מבינים את זה, אם אתם מספיק שפויים כדי להבין את הסכנה הקיומית הזאת, הזמן הגיע שתצטרפו לתנועת הימין האמיתי. כי אנחנו מתנגדים ואנחנו מארגנים התנגדות לכל מה שפיפי ביבי והליכוד והממשלה הכושלת הזאת עושה. אנא הצטרפו אלינו אם אתם באמת אוהבים את עם ישראל, ארץ ישראל ומדינת ישראל. אנא הצטרפו לפורום שלנו. להתראות בפורום.